לגדול בידיים טובות. ועכשיו, תוכנית התחקירים של אליק ובליק. תראה איזה אופניים יפהפיות קיבלתי. או, שלום לכם וברוכים הבאים לתוכנית התחקירים של אליק ובליק. תוכנית התחקירים שבה בליק ואני חוקרים כל מיני דברים שצריך לחקור אותם. נכון מאוד, והיום בתוכנית אנחנו נחקור איך יש חשמל. כן, פרן, שימו לב לאופניים. אופניים? כן, כן. רגע, מה הקשר בין אופניים לחשמל? או, תכף תראה. זהו פנס של האופניים, כן? הפנס הזה פועל על חשמל. רגע, בלי, כן? אני חושב שהפנס הזה מקולקל, כי אני מנסה להדליק אותו והוא לא דולק. לא, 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 זה בסדר. כן? כן, כן. הפנס הזה לא דולק כרגע מפני שאין בו חשמל. אם נספק לו חשמל... או, אליק, בבקשה. מה? תייצר בבקשה חשמל לפנס שלנו. שאני אייצר חשמל? איך אני יכול לייצר חשמל? סובב בבקשה את דפשות האופניים. האופניים האלה? כן, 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 האופניים האלה. בליק! הפנס דולק, הוא דולק! נכון, סיבוב הדפשות מפעיל את המחולל הקטן הזה, כן, שמייצר חשמל לפנס של האופניים. לא, לא, אליק, אל תפסיק. תמשיך, תמשיך. כן. או, יש, תודה. יופי, יופי. זה ממש תיאורה נהדרת. איפה היינו? כן. כן. אני יכול כבר להפסיק? או, לא, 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 לא. אני חייב לקרוא מה כתוב פה. או, יופי, כן, כן. עכשיו נראה איך עושים חשמל לא רק לפנס אחד, אלא לכל המדינה. תמשיך, תמשיך, תמשיך. בבקשה. אוף. היי, בליק. הנה, הנה הרובות הגדולות על יד חדרה! נכון, נכון, בחדרה פועלת תחנת חשמל מאוד מאוד גדולה. מה? אני חשבתי שהרובות האלה זה בית חרושת לעננים! או, לא, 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 זה לא עננים, זה אשן. או, וזה הפחם! מה זה פחם? הפחם זה דלק. לא, לא, לא בדיוק דלק, זה חומר דליק, פחם זה עשוי מ... צחי! צחי, מה זה פחם? פחם הוא סוג של דלק שנוצר מיערות בני אלפי שנים שכוסו באדמה והתאבנו. או, הבנת? כן. יופי. עכשיו הפחמים נכנסים למערה ומתחבים שם. לא, מה פתאום? עכשיו הפחמים נכנסים לתנור, שם מדליקים אותם, וכך נוצרת אש. האש מחממת מים שנמצאים בדוד גדול, וכשהם מאוד חמים, המים הופכים לקיטור. ומה זה העננים האלה שיוצאים מהרובות? זה הקיטור. אבל אני עדיין לא מבין איך זה קשור לחשמל שיש לנו בבית. האש בתנור מחממת את המים שבדוד, המים נהיים כל כך חמים עד שהם הופכים לקיטור, הקיטור זורם בצינורות עד שהוא מגיע לפה. ואיפה האופניים הגדולים? בתוך הדבר הזה? אופניים? איזה אופניים? האופניים הגדולים שעושים חשמל לכל המדינה. לא, אין כאן שום אופניים. אופניים לא יספיקו לעשות חשמל לכולם. במקום אופניים עם מחולל יש כאן טורבינה. טורבינה! כן, כן, כן. מה זה טורבינה? הנה, זו טורבינה. הקיטור נכנס לתוך המכשיר הזה שקוראים לו טורבינה, הוא מסובב את הגלגל, אתה רואה? כן, אתה בטוח שזה מה שקורה בתוך הטורבינה? כן, טורבינה. שנייה. צחי, מה קורה בתוך הטורבינה? הקיטור שנוצר בדוד זורם לתוך הטורבינה ומסובב אותה. הטורבינה מסובבת את המחולל הענק שמייצר את החשמל. בדיוק כמו המחולל של האופניים. הבנת? יופי.
הו-הו, הבנתי. תגיד, בליק, ואיך החשמל יוצא מתוך הטורבינה ומגיע לבית שלנו? דרך חוטי החשמל. איפה הם חוטי חשמל? בכל מקום יש עמודי חשמל עם חוטי חשמל. נכון. תמיד שאנחנו נוסעים לטייל, אני סופר עמודי חשמל. נכון. ואז אתה תמיד נרדם. נכון, אני סופר את כל העמודים. כן, בטח, סופר את כל העמודים. כן, בקיצור, החוטים האלה של עמודי החשמל עוברים לעוד חוטים שעוברים לעוד חוטים שעוברים לעוד חוטים. שעוברים לעוד חוטים, שעוברים לעוד חוטים, שעוברים לעוד חוטים. זהו, עד שהם מגיעים לבתים ולמנורה. מה? החשמל עובר בחוטים מהרובות עד הבית שלנו? כן. יו, איך החשמל לא מתעייף? זו דרך ממש ארוכה. לא. מה, הוא לא נח באמצע? לא. הוא ישר זורם ומגיע. תגיד, בליק, תמיד היה חשמל? לא תמיד. אז איך הם ראו פעם טלוויזיה? זהו, שפעם לא הייתה טלוויזיה. אז הם בטח ראו וידאו. לא. לא הייתה טלוויזיה, וגם לא וידאו, וגם לא היה מקרר ותנור. ומזגן? גם לא. מעניין איך זה היה לחיות פעם בלי חשמל. כן. טוב, אנחנו צריכים לסיים את התוכנית עכשיו, אז להתראות. להתראות. כן, ואל תשכחו, לא להתבייש לשאול, כי אליק ובליק יסבירו הכל. במיוחד בליק. טוב, אני... להתראות. תמשיך לסובב. אתה מתעייף? לא. תמשיך. לא.